קריית אונו, ערב טוב קל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב אמן ואמן. קל קדוש, לאחרונה ככה בעקבות השיעורים שלי, אני תמיד שיעור גורר שיעור, נושא גורר נושא, כמו שמצווה גוררת מצווה ועבירה לצערי גוררת עבירה, אז תמיד משהו מסוים שאתה מדבר עליו, אז הוא גורר מישהו לשאול שאלות בעקבות מה שהוא שמע ונודע לו. אז גם אותי בתור אחד שיוצא לדרוש יום יום בן פורת יוסף כמה פעמים ביום, אז גם אותי זה גורר לעוד נושא ועוד נושא, שזה גורר את זה וזה גורר את זה. ובדיוק אתמול אחרי השיעור השני באזור ירושלים במעלה אדומים, דיברתי על קצת על הסודות, על המוסר הענק מתוך הסיפור מספר שופטים שמובא בגמרא בתלמוד הבבלי, בגמרא מסכת סוטה, במדרש, במדרש רבה. הבאתי אתמול את עניין והסיפור ממש בקטנה, אבל עם המוסר בגדול, על שמשון הגיבור ודלילה. אז יצא לי בחור חמד מתוק בסוף השיעור, ודיבר איתי על איזשהו קושי שהוא עובר, והכל בגלל האהבה. האהבה הזאת היא דבר שהורג, והאהבה הזאת היא גם מה שמחיה. והחלטתי היום לדבר איתכם על נושא מתוך אורחות צדיקים, במיוחד שמזמינת הערב שביקשה שאני לא אזכיר את שמה, הצדקת שתמיד עוזרת לארגון הזה, תמיד מארגנת שיעורי תורה, תמיד עוסקת בתורה וחסד, אז זה היה לי כל כך חשוב דווקא כאן לדבר על זה, כדי שכולנו, במיוחד לאלה שעברו חיים, ידעו שזה ויבינו, הם כבר השכילו כמה זה נכון, אבל הצעירים שבינינו פה אולי באמת נתעורר לדעת מה זאת אהבה, את מי אוהבים, את מי לא אוהבים, את מי חייב לאהוב, למה חייב לאהוב, את מי אסור לאהוב. ולמה לא לאהוב, וכו' וכו' וכו', וכל מה שקשור במילה הגדולה הזו, אהבה. קהל קדוש, קריית אונו, שמשון הגיבור, וזה לא נושא השיעור שלי, אבל קצת אתמצת לכם ממה שאתמול דיברתי ולאן הגענו היום. שמשון הגיבור מובא בכמה וכמה מקורות ומדרשים, שהיה אהוב אצל הקדוש ברוך הוא, כמו שלא היו אהובים לפני ואחרי שמשון הגיבור. הייתה אהבה מיוחדת בין הקדוש ברוך הוא לשמשון. עד כדי שאומרת הגמרא הקדושה, כתוב בספר שופטים במפורש, שרוח הקודש הייתה שורה בו. היה לו רוח הקודש. שכינה מעליו תמיד. אהוב אצל הקדוש ברוך הוא. שופט ישר הוא, לא היה עושה שום מהלך בלי אהבתו לקודשה בריחו, בלי להגיד ולהזכיר שם השם לפני הכל, לפני שהוא מדבר בעזר השם יתברך, בשם השם, בעזרת השם, בסייעתא דשמיא, כל דבר, קודם כל אבא, אחרי זה נדבר. קודם כל בורא עולם, אחרי זה נדבר. קודם כל באישור שלו, אבא מאשר, בעזרת השם, בשם השם, אחרי זה נעשה. זה היה שמשון הגיבור. 20 שנה שופט את עם ישראל, ולעולם לא ביקש טובות הנאה. אל תיקחו לי, איך כתוב שם? לא ביקשתי מעולם. ככה אמר להשם. פנה לקדוש ברוך הוא, אמר לו, אבא, זוכרני, תזכור לי, אל תשכח לעולם, ש-20 שנה שפטתי ביושרה את עם ישראל, ולעולם לא ביקשתי, לא רק שלא ביקשתי שוחד, לא ביקשתי שיעשו עימי, שיעבירו את מקל ממקום למקום. אל תעשו לי טובות. זה היה שמשון הגיבור. מה קרה? התאהב. כן, אני מדבר על פשט. בסדר? בסוד, אנחנו יודעים מה הסוד. אמרתי, אני אתן שיעור ארוך על שמשון הגיבור, עם כל הסודות שלו. אבל בפשט, הוא התאהב באישה עזתית. אישה מעזה, כמו שכתוב שם, נחל שורק וכדומה. והיא קראו אותה דלילה. אומרת הגמרא, גם אם לא היו קוראים את שמה דלילה, הייתה ראויה שיקרא שמה דלילה. למה? גם אם היו קוראים לה ורד, או אילנה, היה ראוי שיקראו לה דלילה.
למה דיללה את כוחו של שמשון הגיבור? מה היא עשתה? השתמשה בלב הטוב שלו והרגה אותו. היא לא הרגה אותו. היא פשוט הוציאה ממנו את החולשה שלו, את הסוד שלו. היא הוציאה ממנו איפה הוא חלש. איפה ממנו הוא שואב, ממה הוא שואב את הכוח. ומשם היא הלכה ואמרה לאחים הפלישתים שלה, הכוח שלו זה בעיניים שלו. עקרו לו את העיניים. השיער? אומרת הגמרא עליו שלום, השיער בשיערו התגאה. הגמרא בסוטה. מה הכוח שלך? זה השיער שלך? מהשיער נתלה אותך. נגזור לך. מה הכוח שלך? זה, אתה מתגאה במה? בעיניים שלך? מהעיניים נעקור לך. סיפר לה את הסוד. אז אתמול דרשתי דרשה ארוכה, מדהימה, על כמה לא לסמוך על בני אדם, לצערי. וכמה אנשים תמיד רוצים לגלות אצלך מה החולשות שלך, כי ברגע האמת, כדי שידעו איך לצאת נגדך ולנצח אותך. אז זו הייתה דרשה מדהימה של שעה ורבע, אתם מוזמנים לראות, זה היה בשידור חי אתמול, אבל אפרופו לשיעור שלנו, יצא לי בחור אתמול, ואמר לי שבאמת שהוא התחזק והשיעור היה מדהים, אבל מה עושים שהלב אוהב? מה עושים שאנחנו מעלי מחים? משתמשים בלב ולא בשכל. מה עושים? מה עושים? מה אני עושה? האם אסור לאהוב? לא לאהוב? כן לאהוב? את מי לאהוב? את מי יודעים? איך אני יודע את מי לאהוב? אם בכלל צריך לאהוב? אולי לא צריך לאהוב? אולי אנחנו כזה בדור כזה שכמו שאתה אמרת בשיעור, אולי צריך לסנוע? אמרתי לו, חס ושלום. אמרתי, אני סבר לו את האוזן, ואני חושב שהמקום הכי, הכי, הכי ראוי לזה זה קריית אונו, מקום של הרבה אהבה, הרבה כבוד, מזמינה את הערב, אישה צדקת, שתמיד תמיד מקדישה, עוזרת, אוהבת, תורה וחסד אל צלה, זאת אהבת חייה, ובעצם נתיבותיה מובילות אותה תמיד לזה. אמרתי עכשיו, היינו בברית מילה, אמרתי לבן שמיה בדרך, בן, תראה מה זה תורה. אומר שלמה המלך, ועל זה מביא מדרש קהלת וגם קהלת רבה, וגם על ספר משלי לא פעם מובה, שיש הבדל בין עניים לעשירים. מה שאני רוצה, עשיר יכול להשיג. מה שאני משיג, ודאי שעשיר יכול להשיג. ומה שעשיר משיג, אני לא יכול להשיג. עשיר יכול לבנות, לקנות בית, אני לא. עשיר יכול לטייל במקומות בכל העולם, אני לא. עשיר יכול להיות במסעדה ומסעדות כל היום, אני לא. מכל מה שעכשיו אמרתי על העשיר, שום דבר לא נשאר לו אחרי 120. עשיר יכול לעשות חסד? גם אני. גם אני. אולי עשיר עושה את זה בממון. אני עושה את זה בעזרה לזולת. אני עושה את זה בזה שהוא מלמד תורה. תורה יוצאת מבית עניים. אני יכול ללמד תורה. אני יכול לעשות חסד. מה השכר הכי גדול בתורה? מצוות, תורה וחסד. מה מציל את האדם ממלחמת גוג ומגוג? תלמוד תורה, לימוד תורה וחסדים. תורה וגמילות חסד. הדבר הכי יקר בעולם זה תורה וחסד. אומר הקדוש ברוך הוא הכי יקר וגם אני יכול לעשות אותו. כל אני יכול ללמוד תורה. הוא בעצם קונה לו את הדבר הכי יוקרתי בעולם, שעשיר הכי יכל ופחות עושה. לכן שלמה המלך אומר בחוכמתו, תראה כמה כסילים אנשי, כמה כסילים אנשים. אומרים, היה לי כסף כמו לעשיר, הייתי גם אני עושה. מה היית עושה? מה הוא עושה טוב שאחרי 120 יישאר לו? עזוב, בסדר, מה יבח יש לו? אז לך יש אופניים, בסדר. מה הוא עושה טוב אחרי 120 שישאר לו? תראה, הוא עושה הרבה חסדים עם אנשים. נו, ואולי הוא התאבל על זה שהיה לו מיליון והוא עשה רק 10,000? נתבעו על זה כבר שלושה, כמו שאומרת הגמרא. שלושה עשירים היו בישראל, בירושלים, נקדימון בן גוריון, ציצית הכסת וקל בסבוע. נתבעו שלא נתנו כמו שהיו צריכים לתת. לא נתנו די ומספיק. נו, ו... הוא יתבע בסוף, אז מה, לא הבנתי. מה השיר יכול לעשות שאתה לא יכול, אם אתה מרגיש אני? תראה, הוא יכול ללמוד תורה בנחת. השיר שיש לו מלא כסף, אין לו נחת שנייה.
אדם שיש לו מלא כסף, אין לו שנייה ללמוד תורה. הוא כל היום מתעסק בממון שלו. מרבה נכסים, תודה רבה. אז השכר הכי גדול בעולם זה חסד ותורה. ובשביל לקיים את השכר הכי גדול בעולם ולזכות בשכר הכי גדול, לא צריך להיות עשיר. צריך להיות עשיר במוח. צריך להיות עשיר בלב. לדעת את מה לאהוב, את מי לאהוב, ואיפה לשים את הלב. ככה קצת מחוכמת התורה שלנו. אז קצת על הנושא של אהבה, כמו שפתחתי ואמרתי. שער החמישי, שער אהבה באורחות צדיקים. אומר הרב, האהבה כוללת מעשים רבים יותר מכל המידות. ובעת שישים האדם אהבתו לרעה, אין מידה רעה בכל המידות כמוה. וכשישים האדם אהבתו לטובה, היא למעלה מכל המידות, כדכתיב, ואהבת את השם אלוהיך. פשוט, הקוביה הזאת, איש האהוב שלי, זה קוביה לכל החיים עודדוש. מי שיקח את הקוביה הזאת וישנה אותה וילמד אותה כל היום, זה לא שיעור של שעה שיהיה פה, זה שיעור של מעל כמה שנים, בלי להפסיק רק ללמוד עליו. מה אומר אורחות צדיקים? פשוט. אומר האהבה כוללת, בתוך האהבה יש כלל, יש הכל, מעשים רבים יותר מכל המידות. קודם כל שתדע, אהבה, יש בה מעשים רבים יותר מכל המידות. נגיד סתם דוגמה. יש אדם שיש לו מידת החסד. בסדר? זה דבר גדול. אבל אם יש לו אהבה לזולת, אז ברור שיש לו חסד. אם אדם הוא עובד על מידת הענווה שלו, כל היום לומד שער הענווה. מסילת ישרים, ענווה. פשטות, לא גאווה. לומד, לומד. פותח ספרים, לומד על ענווה. מה הוא קונה? מידת ענווה. אבל אם יש לו אהבה להיות אדם פשוט, יש לו אהבה לאנשים פשוטים, הוא לא צריך את המידה של הענווה. האהבה הזאת אצלו כבר קיימת. הוא לא צריך שילמדו אותו. הוא לא צריך להתחיל לקנות את זה. זה כבר אצלו נמצא. למה? כי הוא יודע לאהוב. למשל עכשיו אדם היה בשיעור תורה, ואחרי השיעור תורה הוא אומר, אם זה יקרה לי אני ארחם. גם אני ארחם, אני ארחמן. אבל אם יש לך אהבה ליתומים ואלמנות, אתה ממש אוהב אותם. ברמה של אתה, איך שאתה רואה אותם, מה יש לך אתה נותן? מוכן למחור את שלך, תן להם. אתה צריך ללמוד על רחמים? אתה צריך ללמוד על חסדים? אתה יש לך אהבה. מרוב האהבה שלך, אתה עושה את כל הטובות שבמידות. זה מי אומר? אורחות צדיקים. ואהבה כוללת מעשים רבים יותר מכל המידות. לדעת, בתוך האהבה, בתוך המושג, בתוך המידה, בתוך הכלל הזה שיש בנו, שזה לאהוב, להיות אוהבים, בתוך האהבה יש מעשים רבים יותר מכל המידות. זאת אומרת, האהבה הוא מתחיל, שזה דבר מדהים. אהבה זה דבר חשוב. אהבה זה דבר הכרחי. אהבה אי אפשר בלי זה. כי אם אתה עכשיו רחמן, ואתה לא אוהב את הבן אדם הזה, שימו לב, עכשיו אדם רחמן, באמת הוא רחמן, אבל הוא לא אוהב מישהו, הוא ירחם עליו? לא, למה? כי הוא לא אוהב אותו, אבל הוא רחמן. אבל עליו הוא לא ירחם. אבל אם הוא היה אוהב, והייתה בו אהבה, ואהבה ענקית, אז הוא גם היה מרחם. יכול להיות רחמן שלא ירחם, אבל אוהב ירחם. למה? כי רחמן שלא אוהב אותך, הוא עליך לא ירחם. זאת אומרת, האהבה כוללת מעשים רבים יותר מכל המידות. וכעת שישים האדם, עכשיו אנחנו דיברנו על האהבה בכללי. עכשיו הרב מחלק פה שנייה אחת להוכיח לנו האם חשוב שתהיה אהבה, אסור שתהיה אהבה, צריך לאהוב, אולי לא לאהוב. אני כל החיים חשבתי שצריך לאהוב את כולם. מה? צריך לדעת לאהוב, רק אהבה. אהבה תנצח, אהבה מעבר לפינה. לאו, לאו. כל העולם מתעסק באהבה. יש לנו ספר שלא יתנו. האם לאהוב? את מי לאהוב? כמה לאהוב? ואם לא לאהוב? ומתי לא לאהוב? אומר אורחות צדיקים, ובעת שישים האדם אהבתו לרעה, אם תשים את האהבה הזאת לרעה, זאת אומרת, אם תיקח את האהבה הזאת למקום רע,
אין מידה רע בכל המידות כמוה. לצערי, ואני אומר את זה, יש אדם אוהב לעשות רע לאנשים. פשוט אוהב לעשות רע. הוא איך שהוא מצליח לעשות רע, יש לו שמחת חיים. אם הוא מוריד לך את המצב רוח, הוא יושן טוב. אבל זה, יש כזה, יש כזה דבר. מוכרח. אני רואה שיש פה הרבה אנשים שפגועים מאנשים כאלה. השתמר שמור לעד. זה בסדר, בסדר, אני איתכם, הכל טוב. אני מכיר אנשים כאלה על החיים שלי. אני רואה ושומע את זה יום יום. טוב, אני רואה... יש אנשים, עודד דוד ואהוב שלי, שאומר אורחות צדיקים, ובעת שישים האדם אהבתו לרעה, זאת אומרת, הוא שם את האהבה שלו למשהו רע, זאת אומרת, הוא אוהב נשים מאוד. אז אם הוא ראה אלמנה, מבחינתו, אם הוא עושה איזה משהו, הוא אומר לך, אני עושה, אני שימחתי אותה, אני עושה איתה מצווה. ואם הוא ראה תומה, אז הוא מרחם עליה כביכול, אז הוא עושה לה מצווה. ואז הוא משתמש בגוף שלה, כי היא יתומה. זאת אומרת, יש לו אהבה, אבל זה לא אהבה טובה, זו אהבה שהוא משתמש בה לרעה. הוא משתמש בדברים האלה לרעה, אומר אורחות צדיקים. אין מידה רעה בכל המידות כמוה. עכשיו זה, תגיד עליו אכזרי, יכול להיות שיש דברים, כמו לאמא שלו, שהוא לא יתאכזר עליהם. יש דברים שהוא, יאללה, אתה אומר עליו, גבטן. אז יש רגעים שהוא לא יתגאה שם, הוא יראה את עצמו צדיק ליד איזה הרב שלו, כזה, שרק אותה כזה. אבל אם יש בו רוע, אם יש בו את המידה של להאהוב, לעשות רע, כל המידות הרעות שיש בתורה נמצאות בו. לא צריך עכשיו לעבוד מידה-מידה, כל המידות הרעות בו. למה? הוא באהבה שלו, הוא משתמש לפגוע. יש אנשים לצערי, ופה שנייה אחת אני עוצר, שמשתמשים במידה של האהבה לשנאה. איך אני יודע? אהבה כמה אותיות? ארבע אותיות? א', א', ב', א', כמה זה בגימטריה? 13. כמה זה 1 ו-3? 4. שנאה, מה ההפך מאהבה? שנאה. כמה זה שנאה בגימטריה? שין, נון, א', א'. שין. 356. כמה זה בגימטריה? קטנה. 14. הגימטריה הקטנה של 14, 5. אהבה זה 4. מה ההבדל בין אהבה לשנאה? חוט השערה. הבדל בין אהבה לשנאה? אין הבדל, זה ישר בא אחריו. חוט השערה. לכן אדם שלוקח את האהבה שלו, אבי, ולוקח את האהבה שלו למקום רע, כל המידות הרעות שיש בעולם מתקיימות באותו אדם. לא מזמן פורסמה כתבה על גבר ש... וקראתי את זה לעומק, מה ששלחת לי. על גבר שישיר מכתב התאבדות. אחרי גירושים קשים מאשתו, לקחה לו הכל מהכל, אבל עד הילדים שלו. ושהיא כבר לקחה לו את הילדים שלו, אז פה הוא כבר לא עמד בזה. ולא לראות את הילדים כמה ימים זה היה כבד עליו, לא לראות כמה חודשים זה היה too much בשבילו. אבל אז הוא ישב עם איזה מישהי מטעם המדינה, כדי שתראה אם, יכול, אם הוא יכול בכלל להחזיק בילד, בילדים. ואז היא ראתה אותו שבור. והיא הסתכלה לה ואמרה לו, נו, נראה לך שאבא שבור כמוך, מדוכתח כמוך, יכול לגדל ילדים? שישארו אצל האמא, עדיף. הוא יושב ואומר לה, תקשיבי, אני 3 חודשים לא ראיתי את הילדים שלי. 3 חודשים לא ראיתי אותם.
אתה יודעת מה זה בשביל אבא כמוני? איך לא להיות שבו? מה רצית, שאני אהיה שמח? אמר לו, במצבך כעת אתה לא יכול להרשות לעצמך לפגוש אותם. אז הוא עשה מעשה, קשה לשפוט אותו. אני מכין שיעור על מתאבדים ועל התאבדויות, במיוחד על מי גורם להם להתאבד. שיעור מאוד קשה שבקרוב אני אדרוש אותו. במקרה יושב פה עורך דין שאני מאוד אוהב, אבל אני יודע בוודאות שלא סרע לאף אחד בפרנסה שלו. אני רוצה להגיד לכם, שלא בכדי קוראת הגמרא לעורכי דין עוכרי הדינים, שהם עוקרי הדין. הם הורסים יותר מה שכבר הרוס. הם מסיתים אנשים לסנוע, והכל בשם האהבה. הכל בשם, אני אוהב אותך, אני רוצה לעזור לך. אני אוהב אותך. אני אוהבת אותך, אני רוצה לעזור לך. ובשם אותה אהבה, הם משתמשים באותה אהבה עם שנאה ענקית שגורמת לאנשים לקחת חבל ולתלות עצמם על הקשרים, לתלות עצמם ולגמור את החיים. למה? כי בעולם הזה אנשים מנצלים את החולשה שלך. שהם יודעים ומזהים מה החולשה שלך, שם הם יפגעו בך. בא אליי בחור לפני כמה ימים שהוא מתגרש, במושב רוויה, אם זה לא, אם אני לא טועה, כן. אמר לי, מה אני עושה? אמרתי לו, תראה, אל תראה לה איפה הכי כואב לך. אל תלחם על מה שהכי כואב לך. ההפך, תשחרר. כי אם היא תראה איפה כואב לך, במקום שכואב לך, שם היא תלחם בך. אמא שיודעת שלאבא לא אכפת מהילדים, כביכול. אז היא לא נלחמת בו דרך הילדים. ואז הוא זוכה בילדים. במה היא נלחמת בו? במה שיודעת שהוא רגיש לזה. זה סיפור שמשון ודלילה. היא קראה אותו וגמרה אותו בזה שהיא גילתה את החולשה שלו. מי אלה שמשתמשים באהבה לרעה? אותם עזתים, אותם דלילה, שמדללים כוח עם ישראל. במה? שלוקחים את האהבה והופכים אותה לשנאה. מי מלמד אותנו את זה? לא רק שמשון הגיבור, אלא הגמרא והתורה ושער החמישי בשער אהבה. שאהבה היא כוללת מעשים רבים יותר מכל המידות. הלוואי שהייתה בנו אהבה. כי רק עם אהבה אפשר לעשות דברים, תכף נלמד את זה. ואם לא אוהבים, אי אפשר לעשות. ואם חס ושלום משתמשים עם אהבה כנגד מישהו, זה הסכנה הכי גדולה. אם בן אדם אוהב לעשות רע, זה הסוף שלך, כי הוא חי למען זה. אדם שאוהב רנטות, אוהב ריביות, אז הוא חי להרוג אנשים, נותן להם הלוואות. הוא לא רואה את זה שהוא גומר אותם. הוא רואה את זה שהוא קיבל עכשיו על ה-10,000 כל חודש. הוא אוהב את זה. הוא לא משת... וקח אותו אחרי כמה דקות, בוא תעזור לילד. הוא פתאום מרחם. נו, מה עזר לך הרחמים שלך, אם אין לך אהבת ישראל? זה אומר אורחות צדיקים. הוא בהת שישים האדם אהבתו לרעה. הוא שם את האהבה לרעה. אין מידה רעה בכל המידות כמוה. לא האכזריות ולא הגאווה, לא רע כמוה. למה? כי בתוך המידה הזאת של האהבה לעשות רע, יש את כל המידות הרעות. זה הכי גרוע. אומר אורחות צדיקים, וכשישים האדם אהבתו לטובה, אחרי שלמדנו שהאהבה היא כוללת את כל הטובות, ואם משתמשים באהבה לרעה זה הכי רע, אומר אורחות צדיקים, ואם ישים אהבתו לטובה, אומר, היא למעלה מכל המידות הטובות. אין יותר טובה ממנה. מאיפה לומדים? כדכתיב, מהפסוק, בספר דברים, פסוק A, אומרת התורה, ואהבת את השם אלוהיך. בן שמעיה, כל עוד אתה אוהב אותי, אתה תקבל ממני. ואם תראה אותי אפילו מדי פעם מתבזה, יכאב לך בשבילי. ואם תראה אותי עושה עכשיו איזשהו מעשה ילדותי, אז אתה תצחק איתי. ואם אתה תראה אותי שכואב לי, יכאב לך עליי. ואם תראה שפוגעים בי, אתה תסנה את מי שפוגע בי, פוגע בי. ואם אתה תראה אותי עושה אפילו איזה מעשה כזה שנראה לך כזה... מה זה?
אתה תקבל את זה. ואם יראה לך פתאום שאני קצת בשפל, אתה תרים אותי. ואם אתה תרגיש לרגע שכל דבר בעולם, בגלל שאתה אוהב אותי, אתה תראה אותי בעין טובה. אתה תרחם עליי, יכאב לך, אתה תעזור לי. אתה תגן עליי, כי אתה אוהב אותי. תאר לך חס ושלום אחד שלא אוהב אותי. גם אם אני אעשה טוב, זה לא יראה טוב בעיניו. גם אם אני אעשה לו טוב, הוא לא יראה את הטוב. גם אם אני אתן לו עוד, הוא יגיד, יש לו אינטרס שהוא נתן. גם אם אני אנסה לעזור לו, הוא יגיד, כנראה שעומד משהו אחרי שעזרתי לו. גם אם אני לא יודע מה איזה מילה טובה אני אגיד לו, הוא יגיד סימן שהוא מניפולטור איתי. כל מה שאני לא אעשה לאותו אחד שלא אוהב אותי, ואני אעשה לו רק טוב. הוא לא יראה בזה טוב. אני אעזור לה לשלם שכירות, והיא תגיד לי, יש לו אינטרס. למה? כי היא לא אוהבת אותי. אני אעזור לסגור חובות, היא תגיד, תחמן, כנראה שהוא צריך משהו ממני. למה? כי היא לא אוהבת אותי. אבל מספיק שאני אגיד לה מילה טובה, והיא אוהבת אותי, בשבילה זה יהיה מלאך משמיים. למה? כי היא אוהבת אותי. מה אתה לומד? שלא משנה מה תעשה. לא משנה מה לא תעשה. אם אוהבים אותך, כל מה שתעשה זה יהיה לטובתך, ויהיה טוב, ויראו בזה טוב עליך. אבל אם לא אוהבים אותך, תעשה את הכי טוב בעולם. זה לא יספיק לאף אחד. כי אין פה אהבה. לכן אנחנו מצווים, ואהבת את השם אלוקיך, בכל לבבך ובכל נפשך, אבל הפסוק פה אומר די. ואהבת את השם אלוקיך, די. למה די? אם אתה אוהב אותו, כל היתר מיותר. זהו. אדם שאוהב את הקדוש ברוך הוא, אוהב באמת. אז הוא לא יפגע בו, הוא לא יבזה אותו, הוא יגן עליו. המדרש אומר, איך מגלים על רבנן, איך מגלים שרבותינו אוהבי השם? אם אתה רואה ביזיון התורה ואין מי ששותק לה. אם אתה רואה שביזו את התורה ושתקו, סימן שהוא לא אוהב. אם אתה רואה שביזו את התורה והוא לא שותק, סימן שהוא אוהב לה. כל אבא פה, אני מאמין, אוהב את הילדים שלו. כל ילד פה, אני מאמין, אוהב את האבא שלו, במיוחד אבא שקנה לו אוטו, קנה לו בית, עשה לו את החתונה, אז הוא אוהב אותו. אבל הקדוש ברוך הוא נתן לנו חיים, יותר מאוטו ובית, יותר מחתונה. נכון, אבל הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו יותר מאבא שאוהב את הילד שלו. הקדוש ברוך הוא הכי אוהב אותנו. אז איך יודעים שאנחנו אוהבים אותו? שאנחנו לא שותקים על הביזיון שלו. מתי אדם לא שותק כשמבזים את אבא שלו? מתי שהוא אוהב את אבא שלו. אבל אם הוא לא אוהב את אבא שלו, הוא יכול בעצמו לבזות אותו. אז יכול להיות שאותו ילד שמבזה את אבא שלו, הוא ילד בחוץ, נחמד לכולם, אדיב, רחמן. נחמד, אהוב, חביב. מתי מגלים את מי אתה אוהב? שאתה נלחם עליו. לכן יש לנו ציווי בתורה, אנחנו מצווים כולנו פה עם יהודי. ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך, בכל נפשך ובכל מאודך. קודם כל תאהב. אומר אורחות צדיקים, ואין מעלה בעבודת הבורא יותר ממי שעובד מאהבה. תעשה את זה. למה? אם לא תעשה, תקבל עונש. טוב, אני אעשה. אל תיגע, אל תיגע. למה? אם תיגע, תיפגע. טוב, אז אני לא אגע. בוא, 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 למה? תראה כמה עשיתי למנך, מה? כמה באתי בשבילך? תבוא גם אתה בשבילי. טוב, לא, אני אחזיר לו, אני אעשה לו טובה. אבל אם אתה אוהב, אם אתה עושה מתוך אהבה, אם יש לך אהבה לזה שביקש ממך, אתה תעשה בלי שיבקשו ממך. תעשה מרצון. יש לי בחור, השם יחזיר אותו בתשובה. הוא מעריץ, מה זה מעריץ? השם יחזיר אותו בתשובה. הוא מעריץ איזה זמר. מה זה מעריץ אותו? איך הוא אמר לי? וואלה, אני מוכן לשטוף לו את הרגליים.
אני מוכן לשטוף לו את הרגליים, אני מוכן לשטות את המים של הרגליים שהוא טבל בהם. האמיתי, הוא כל כך מעריץ אותו, הוא אומר, נשבע לך, אני מוכן לנהוג אצלו באוטו, ואני מוכן... אני מוכן להיות השפחה שלו. עכשיו תגידו לי, למה הוא מוכן להיות השפחה? למה הוא מוכן לעשות הכל למען? למה הוא מוכן לשטוף לו רגליים, לשטות לו את המיץ של המים? למה הוא מוכן לעבוד אצלו? למה הוא מוכן לשרת אותו? למה הוא מוכן לעשות הכל כדי להיפגש איתו? אוי, אם אני אפגש עם ביבי, זה יהיה חלום חיי. אתה יכול לסדר לי את זה? מה אתה מוכן לעשות? הכל, הכל. גם לקבל 100 חיסונים. אין לי בעיה. גם אם זה בתמורה ל-100 דום לב. קח אותי לביבי. למה הוא מוכן להיפגש עם ביבי? כי מה הוא? הוא אוהב אותו. מעריץ אותו. הוא מת עליו. הוא מאוהב בו. הוא אוהב אותו. שים לב. הוא אוהב אותו, הוא מוכן לעשות הכל בשבילו. עכשיו, איך הוא היה עם ביבי שבוע, שבועיים, שלוש? נגיד, כמו איזה עוזר בית שהיה להם, או כמו איזה לא יודע מי. ופתאום, לא יודע מה, הוא היה שם שנה, שנתיים, שלוש, לא יודע מה. מה קרה שעכשיו, מתוך האהבה אליו, יש שנאה אליו? מה קרה? מה, אתה כבר לא אוהב אותו? פתאום אתה שונא אותו? שאהבת אותו, עשת הכל למענו. כשאתה שונא אותו, אתה יוצא נגדו. אז מה לומדים מכאן? מה לומדים מכאן? פשוט, שבלי אהבה אי אפשר לעשות שום דבר. ואם אין אהבה, אי אפשר לעשות כלום. ואם יש הפך מאהבה, אפשר רק להרוס. כי אהבה אי אפשר בלעדיה. עזבו יותר מזה, עזבו, נתת לכם דוגמה אולי קצת קיצונית, בסדר? גבר ואישה, הוא מת עליה. הוא אוהב אותה. אהבתיה מכל ה... אהבתיה! אהובתי יעל, מת עליה, שרתה לו את האוטו. מה התגובה שלו? כפרת עוונות. העיקר שאת בריאה, חיים שלי. חיים שלי את, מה? 1,000 אוטו כפרה ילך עלייך, כפרה עלייך. בואי, בואי תני, בואי אליי, בואי. יומיים אחרי... הכניסה את הבקבוק בלחץ למקרר, מקרר חדש, 12,000 לפני מע"מ של סמסונג. הפלסטיק נשבר, ב... יש מקום נקרא תחליפי משהו, חילוף, לא, חלקי חילוף מטל למקררים. הוא מברר כמה עולה רק החלק הזה, 850 שקל. היא אומרת לו, חיים, 850, שמה, מה זה לא נעים לי? שטויות, חיים שלי. כפרה עליי ועלייך, את הלב שלי את, הלב שלי את. קנה לפטופ חדש. קנה לפטופ חדש של אפל 19900, וואלה זה אחרי מחיר הנחה. המסך אחרי יומיים היא דרכה עליו שתהיה בריאה, לא שמה לב. התיישבה על המסך עם כל הכוונות. השתבח שמו לעד, all in, הלך המסך, והוא אומר לה, כפרה עלייך שטויות, העיקר שאנחנו רואים, בריאים. למה? הוא אוהב אותה. אבל כך אחד שלא אוהב, הוא לא אוהב אותה, ואין שם פה במקלחת. אמך שימך, והשם ייקח אותך, והעיקר את הקרם לפנים יש לך, והמסכה יש לך, אבל את השמפו שלי אין. למה אין? כי אין אותך. היא בלי כוונה, בלי כוונה, תרקה את הדלת של הבית בעוצמה. לא אכפת לך, ואת זבל. למה? מקודם, הוא שרת לה את האוטו, היא שרתה לו את האוטו, היא שברה לו את המסך. הוא היה רגוע בנזק של צ'ה, פה אין נזק. אבל כל דבר מדליק אותו, למה? כי הוא לא אוהב אותה. אם הוא היה אוהב אותה, הוא לא היה מעורג אותה, מגנה אותה, לא היה עושה לה, למה? הוא לא אוהב אותה. זה לא אני כותב. אורחות צדיקים כותב.
אומר, ואין מעלה בעבודת הבורא יותר ממי שעובד באהבה. אם אדם עובד את השם באהבה, לא צריך לשכנע אותו לשים תפילין, הוא ישים תפילין מרצון. לא צריך להגיד לנו, תשים לך נחשים בקבר. מי צריך נחשים? תן לי תפילין עליי, תן לי פה, לא רוצה גם שכר. תן לי את הכיף לשמח את אבא עכשיו, להניח תפילין. לכן אומרת התורה, אומרת התורה הקדושה, בואו תשמעו. ואתה שמה איך האהבה גם מקלקלת. האהבה מקלקלת. המעשים, את המעשים בעת שיגביר אהבתו על חוכמתו, כי כמה מיני אהבות זו משונה זו מזו. עכשיו, אורחות צדיקים בא ללמד אותנו, טוב, קודם כל למדת שצריך לאהוב, חייב לאהוב. בלי אהבה אי אפשר להיות עובד השם. בלי אהבה אי אפשר למחול ולסלוח. בלי אהבה אי אפשר לראות כל דבר לטובה. בלי אהבה אי אפשר לעבוד את הקדוש ברוך הוא עם שמחה. בלי אהבה אי אפשר, חייב לאהוב. את זה אומר אורחות צדיקים למדנו. למדנו עכשיו שאהבה היא חובה, ואם האהבה לעשות רע קיימת, היא יותר גרועה מכל המידות הרעות, ואם האהבה לעשות טוב קיימת, היא יותר טובה מכל המידות הטובות. עכשיו אני רוצה ללמד אותך, אחרי שלמדת שחייב אהבה ומה האהבה עושה, אני רוצה ללמד אותך שאהבה לא תגבר על חוכמתך, שתהיה יותר חכם מאוהב. זאת אומרת שיהיה לך יותר שכל מרגש. אהבה אחת. האדם אוהב את בניו, ומרוב אהבתו, אהבה, אינו מייסרם ומדריכם לדרך טובה, ומניחם ללכת בשרירות ליבם הרע, ומזה יבוא איזה גדול. אלה שלך בן שש, בן שבע, את אוהבת אותו, את מרחמת עליו, את מטורפת עליו, את חיים שלך. אבל אם הוא עשה טעות ואת לא מענישה אותו, בגיל 8 הוא ידרך עלייך, בגיל 9 הוא יקלל אותך, בגיל 10 הוא יעיף אותך מהמרפסת, בגיל 11 הוא גם ירצח אותך. למה? כי את מרוב אהבה, מרוב אהבה ואהבה ואהבה ואהבה, איבדת שכל. אהבה נמצאת בלב. איך מתחילים? בכל לבבך, לא בכל מוחך. הרגש נמצא בלב, לכן שגויים, או לא משנה מי מהיהודים, מצייר אהבה או עושה משהו של לב, הרי מה הוא רוצה לבטא? רגש. איך מבטאים רגש? בתמונה של לב. כי איפה נמצא הרגש? בלב של האדם. אם האדם אוהב את בניו, צריך לאהוב את בניך. אבל מרוב האהבה אינו מייסרם ומדריכם לדרך טובה, אתה לא יודע להניש אותם, אתה לא יודע לעצור אותם, אתה לא יודע להפסיק אותם, אתה לא יודע לחנך אותם, אתה רק מרחם עליהם. לא, אני לא אפגע בו. לא, אני לא יעניש אותו. לא, אני לא אתן לו שהוא יבכה. אבל הוא עושה רע, הוא מתחצף, הוא משקר, הוא עושה דברים לא טובים. לא, אני מרחמת עליו. תרחמי עליו, הוא מחר לא ירחם עלייך. אתה עזבי אותו, מחר הוא לא יעזור ממך. את תוותרי לו, הוא יוותר אותך לחתיכות. כל אמא, כל אבא, צריכים לדעת. נו, אז מה אם הבן שלך רוצה עכשיו אייפון בגיל 8? מה זה, אם הוא רוצה אייפון צריך לקבל אייפון? מה זה, מה זה הדבר הזה? לא, אני מרחם עליו, שיהיה לו. לכל החבר'ה שלו בכיתה יש. אז גם לא שיהיה. מה זה הדבר הזה? לא, הוא יבכה, שיבכה! עדיף שיבכה עכשיו, מאשר שאתם בתור הורים תפקו בעוד שנה, שנתיים, שאיזה ילד סוטה יצא לכם בבית. איזה חולה, איזה דברים הוא יראה, מה הוא ישמע. לא, אבל הוא בוכה, שיבכה. התחתן פעם שנייה, יש לך בעל טוב, את אישה טובה. הבעל בא בוכה לי, אין לי אישה. עד גיל 12 וחצי אחד הם הרים כל יום. אני אומר לה, אבל תרדימי את הילדים שלך, בבקשה ממך. לא, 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 הם יפקו. שמה זה ש... אבל יש שעות, לילד יש שעות שינה. ילד בשעה 7:30, 8, צריך להיות במיטה. ילד בגיל קטן צריך לפחות 10 שעות שינה. לבריאותו, לנפשו, לתפקודו, לגדילתו. רמב"ם מפורש. צריך להיות שעה להרדים ילדים. באיזה שעה פעם נרדמו הילדים, נרדמנו? 7 היינו במיטה. אני זוכר היום חדשות בשעה 8 כבר היינו בחלומות.
אולי רק את הפתיח היינו שומעים. שמונה היינו במיטה, ישנים נרדמים. להורים יש זמן איכות. להורים יש זמן להיות עם עצמם. לא, היום זה טרנד, הוא עם הטלפון משחק, עד 12, 12 חצי, משגע את אבא, משגע את אמא. מי השם? ההורים. למה? לא, שלא יפקו. לא, ש... רואי נה, ילד צריך לקום משעה 6. לקום, להסתדר, להתקלח, להתלבש, להתכונן, לבדוק את התיק שלו, לטעום משהו לאכול. השעה שלו, היום שלו מתחיל בשעה 6, שעה 8 הוא צריך כבר להיות במיטה. ילד 14 שעות ערך זה יותר מדי בשבילו, הוא צריך 10 שעות לישון לגדול נכון. ילדים היום ישנים, הולכים לישון ב-12 וחצי אחד, קמים בשעה 7 בקושי אחרי 6 שעות, באים לבית ספר, המוח לא חושב. אין שכל להבין. לא קולטים, לא רגועים, לא שלבים. אחר כך אומרים, הם צריכים רטלין, הם צריכים ציפרלקס, הם צריכים רסיטל, הם צריכים אולי קריסטל. גמרו את הילדים, עודד דודו. אין סדר. הסדר צריך להיות 7.5 מיטות. 8 אתם נרדמים. עכשיו זה הזמן של ההורים. הם לא צריכים לדעת שזה זמן להורים, אבל זמן שלכם לישון. 6 מהירים אותם. חיים נורמליים. הפכו את הילדים ללא נורמליים. עם יהודי, שימו לב מה זה עם יהודי. עם יהודי, כל אחד בבית כנסת בבית, בכל מקום יש לו משהו שנקרא סידור. למה יש לנו סידור מלשון סדר? לכל יהודי צריך להיות סדר. גם בלילה של הגאולה יש ליל שנקרא ליל הסדר. מלשון סדר. כי רק אם יש סדר, תצא בסדר. ואם אין סדר, כלום לא בסדר. אז אם אתה רחמן, זה מצוין. אבל הרחמים הכי טובים זה לחנך את הילדים, להדריכם ולהניחם ולדעת, ללכת איתם בדרך הנכונה ולא לפי שרירות ליבם, כי מזה יבוא עזק גדול. תרחם יותר מדי, הרחמים היותר מדי האלה בסוף יהרגו לך, יהרסו לך, יעשו נזק גדול לילד שלך. את זה מלמד אותנו אורחות צדיקים, ואני פה היום בשיעור איתכם, האמנם עברנו את ה-40-45 דקות, ואני יודע שברבע שעה שנשארו לי פה, נשאר לי איתכם, אני יודע שאני לא יכול ללמוד את כל השער המדהים והנפלא הזה באורחות צדיקים עד שהוא מגיע לשער הסינה, שזה הפך מאהבה, ככה פועל אורחות צדיקים. גאווה, ענווה, וככה הפך תמיד. אז אני יודע שלא נוכל ללמוד פה את הכל, אבל אני מבקש ממכם, באמת זה שער מתוק, אם לפחות אהבתם את הנושא שעליו דיברנו, או התחברתם, או שאתם רוצים ללמוד אותו לבד, לחשוב עליו לבד, לפתח אותו לבד, כמו שאומרת הגמרא בשבת, למד א', אומרת הגמרא, שואלת, ישאל אותנו השם, פלפלתם? התפלפלתם? פלפלתם בחוכמה? הוצאתם דבר מתוך דבר? קבעתם עיתים לתורה? לכו הביתה אחרי השיעור הזה, קחו את הנושא הזה כמטרה, כפרויקט, אני כל הזמן בשיעורים שלי אומר, רבותיי, אחרי השיעור הזה לא סיימנו. אחרי השיעור הזה אני תמיד משאיר לכם טעם של עוד, ללכת ללמוד לבד. לכן, כשאתם לומדים פה איתי ביחד את שער האהבה, יכול להיות שאתם תפתחו ביניכם לבין עצמכם דברים הרבה יותר מתוקים ממה שעכשיו למדנו פה. דברים אחרים, תוספות, שינויים, פירושים משלכם, זה דבר מתוק, זה התורה, זה היופי בתורה. 70 פנים לתורה. כמה מתוקה התורה. כל אחד, יש אנשים בין השיעורים שלי, כמו אחות של אישה, הצדיקה. היא באה עם מחברת ועת. היא רושמת הכל, היא מסדרת לעצמה הכל, אחר כך היא משננת את זה, היא מוסיפה, היא בן פורת יוסף. זה שער אחד המתוקים שיש בתורה כולה. אומר אחות צדיקים, האהבה, מכירים את האהבה מקלקלת את השואה? האהבה היא גם מקלקלת. מתי שואבים יותר מדי? מתי שמרחמים יותר מדי. לכן אני לא רוצה יותר מדי להעמיס עליכם ביום אחד, על שער אחד, על קובייה אחת, אלא אני רוצה שתצאו מכאן ותלמדו את האהבה השנייה והשלישית והרביעית והחמישית והשישית. צורך העניין, אהבה שנייה. אהבת הממון. מרוב תשוקתו אל הממון, לא יהיה מסע ומתן שלו באמונה.
אדם יודע, אני צריך להתפרנס. אבל מרוב שהוא חפץ להשיג הכל ומהר והרבה, והוא ממש משתוקק, זה כמו גבר ממש רוצה אישה, הוא עושה הכל, מחזר אחריה, קונה לה, רודף אחריה. אז הוא לא שם לב שהוא מתנהג כמו משוגע. הוא יכול לעשות הרבה טעויות באמצע. אם אחד תגיד לו, איפה הימים שרדפת אחריי? אז גם אחד שרודף אחר הממון, שאחד שרודף אחר הממון מאוד, מרוב שהוא רודף אחר הממון, אז הוא כל הזמן מוצא היתרים שכל מה שהוא עושה זה בסדר. גם שזה לא בסדר, הוא אומר, לא, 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 צריך להתפרנס, צריך להביא, צריך גם, מה, תראה את ההוא, תראה את ההוא, למה שלי לא יהיה? מרוב תשוקתו לאהבת הממון, לא יהיה מסע ומתן שלו באמונה. מרוב שהוא כל כך רוצה להשיג את העסקה, אז הוא מכשיר את כל הדרכים לעשות ולסגור אותה. ואז הוא בעצם יוצא, לא ישר. למה? יש לו ממש אהבה לכסף. הוא מוכן למכור את אמא שלו בשביל הכסף. אבא נפטר, הם היו אחים, מה זה אחים טובים? האבא נפטר. השאיר ירושה. מה יש שם? 400 אלף, 4 מיליון, 14 מיליון, מה זה משנה? יש יותר חשוב מאחים. יש יותר חשוב ממשפחה. לא, תקשיב, מה פתאום, אבא נתן לך, אבא לא נתן לי, כן נתן לך. מה יש לך? אבל אבא כתב שהוא ישאיר הכל שווה בשווה. כן, אבל אני קיבלתי מאבא שלי ככה, ואתה קיבלת מאבא ככה, צריך להיות אוסול. מה אבא כתב, אחרי 120, זה מה הוא משאיר. לא, אני רוצה את החלק שלך, כי החלק שלך שלי. מה אתה רוצה? כסף! יש לך כל כך אהבה לכסף? מרוב האהבה לכסף הוא כל כך עקום. יש לי בחור ובחורה התגרשו. הוא יש לו משכנתה על הבית, כמה מאות אלפים. לקח מאבא שלו כספים, לקח מאות בן אדם עוד איזה סכום. הבית שווה בערך למחירה 3 מיליון. יש לו התחייבויות כמעט 2.5 מיליון. משכנתה ואנשים. הוא אומר לה, אין בעיה. אני לא רוצה לקחת מה שלא שייך לי. אני רוצה לתת לה חצי חצי. בואי נמכור את הבית. מה שישר, נעשה חצי חצי. אומרת לו, אין מה שישר, אני רוצה חצי. אני רוצה בית, אבל בסדר, גם אני רוצה בית, הוא אומר לה. מה, אני לא רוצה בית? היינו נשואים 12, 13, 14 שנה. מתוכם אולי חצי שנה היינו ביחד. מה, אני לא רוצה בית? גם אני רוצה בית. אתה תסתדר, אני רוצה בית. אבל תראי, מרוב שאת כל כך רוצה בית, כל כך שאת רוצה ממון, את כל כך תאהבה לממון, תראי איזה לא ישרת. אני לא משקר אותך, הוא אומר לה. אומר לה, אני לא משקר לך. את יודעת שלקחנו מפלוני. לא, לא, לא ראיתי שלקחת. מה זה לא ראיתי? לא הבנתי. שלקחתי, בניתי, אוספתי. מאיפה אוספתי 970 אלף? מאיפה בניתי? גנבתי? לא. אז מאיפה? לא, אין בעיה, לקחת, לקחת, זה בעיה שלך, היא אומרת לו. לא ראיתי של... בסדר, אז לא ראית. קניתי לך אוטו ב-80 אלף. את ראית כסף? כן, ראיתי. נו, בסדר, בין ראית, בין לא ראית. האוטו ב-80 אלף שקל, קניתי לך אוטו? כן. אז עכשיו נגיד פה, קנינו ריות ב-50 אלף. לא ראית כסף, אז לא קניתי. אומר לי הרב, מה קרה להם? אני אומר לה, בואי נמכור את הבית. מה שישר? ישר חצי מיליון, חצי, חצי. לא. משכנתה זה כי יש משכנתה, אז אני יודעת שכל היתר תסתדר לבד. הוא אומר לה, אז אם נסתדר לבד, נמכור את הבית ב-3 מיליון, במקרה הטוב, מס רכישה. יקחו, כמה לוקחים היום עוד, אתה יודע? כמה? 8%. נו, 8% יקחו לנו... איך? אין לי מושג בכמה הוא קנה, אבל הוא אמר שהבית שלו שווה 3 מיליון שקל בערך. אז נגיד שהוא ישלם על זה 200 אלף שקל מס רכישה. אה? אה, כן, אוקיי. אוקיי, עכשיו אני רואה, אז הוא אומר לה, אז יישאר 2.8. מה-2.8 הזה יש את כל התחייבות 2.5? מה את רוצה? אני רוצה חצי. הוא אומר לה, אז אם נמכור, נמכור, נכנסה חצי חצי. את תשארים 1.5 מיליון, או 1.2 מיליון, או 1.1 מיליון, ואני אשאר עם חובות. בעיה שלך, היא אומרת לו. מסכן, בא בוכה לי, אומר לי, אני מוכן לעשות הכל, אבל למה ככה? זה מה שאומר הרב. מרוב אהבתו לממון, מרוב שהוא כל כך אוהב ממון, מרוב שהוא משתוקק לכסף, אפילו יכול להיות אדם ישר, אתה מגלה בנפש שלו כמה הוא עקום.
וכמה הוא מוכן שיהיה מסע מתן שלו לא באמונה, וחומד ועושק וגוזל כדי להרבות און, ומרוב חמדת העושר יקפוץ ידו מן הצדקה ויהיה צר עין. זאת אומרת שהאהבה היא לא תמיד טובה. היא אפילו הורסת. היא אפילו גומרת אותך. איך אמר לי פעם מישהו? אל תעשה טוב, לא תקבל רע. אל תרחם מדי, לא יתאכזרו אליך מדי. ולצערי זה כל כך נכון. לצערי זה נהיה כל כך נכון. היום בשביל לשמח אנשים, צריך לספר להם כמה רע לך. אמר בן גוריון, והיום זה טרנד בכל המדינה לצערי, על זה חינכו אותנו, אמר בן גוריון על בן צבי, אמר הוא לא יבוא להלוויה שלי, אין סיבה שאני אלך להלוויה שלו, על זה חונכנו, מה ששלך שלי, מה ששלי שלי, התורה מחנכת מה ששלי שלך, מה ששלך שישאר לך, שנה באבות. נהיינו אנשים רעים, מאוד רעים, מרוב אהבה לדברים אסורים, מרוב אהבה מקלקלת את השורה, מרוב אהבה לממון, מרוב אהבה אתה נהיה אשכן. אחר כך שואלים למה גברים מתאבדים? למה בעלים תולים את עצמם? למה אנשים גומרים את החיים? רק בחודש האחרון, מעל 10, 12 בחורים התאבדו. אנשים שהפכו אותם למסכנים ואומללים. אוי, שלא ניפול אצל אנשים כאלה רמאים, שיש להם עיניים יפות, הם קונים אותך בקסם של העיניים היפות, אבל בתוך יש להם רעל אחד גדול. שלא ניפול בקסם שלהם. שלא ניפול בקסם של האנשים האלה, שיש להם פה חלק, יש להם יופי אקזוטי. וגיהנום, לא גן עדן אחד גדול. שלא ניפול בזה. שלא נאהב יותר מאשר נחשוב. שנאהב, אבל נפיל את השכל. שקודם כל נפיל את המוח. לא בכדי הנשמה, לא נמצאת בלב. היא נמצאת במוח. כי מוח זה דבר ענק, זה מלכות. רגש יכול להפיל אותך גם מהמלכות שלך. אתה יכול להיות שמשון הגיבור. אתה יכול להיות גיבור, 60 אמה, רוחב כתפיו. אהבה השלישית, כל כך כיף לי פה, וגם חם לי, השתבח שמו. אהבה השלישית, אהבת נשים. תשמעו. תגיד לי, קוראים לך שימי? לא, לא. שמשון? אליהו הנביא. אני הלכתי לפי הסדר, קוש קוש. אהבה שלישית, אהבת אנשים, אהוב שלי, עוד את דוד אוב חיים שלי, אתה בלב שלי. ואם תהיה לו אישה רעה, יש כאלו, יגידו, מה זה ואם תהיה לו? יש לו אישה רעה. ואם תהיה לו אישה רעה בעלת גאווה, גם זה יש לו. היא תסיר מליבו כל המצוות, והיא תמשכהו אחריה. אם יש לו אישה רעה בעלת גאווה, היא תפריע לו ללמוד תורה, היא תציק לו, היא תגיד לו חסר לי, אין לי, אני רוצה יחס, אני רוצה אהבה, אני חיה בסרט של רומאו ויוליה משלישיית פרוזק. בקיצור, היא חיה בסרט, ומרוב שהיא בעלת גאווה ואישה רעה, היא יכולה להסיר מליבו את כל המצוות, והיא תמשכהו אחריה. ומרוב האהבה שלו אליה, אינו מאז פניו נגדה ושומע להצתה, והיא תביאהו לידי מעללים רעים, וגם מרוב אהבתו את הנשים יסתכל בהן תדיר וידבר נבלות ויבוא לידי ניוף. גבר שמרוב שיש לו אהבה לאישה והוא כזה אוהב את האישה והוא לא מסתכל, היא טובה, לא טובה, מבחינתו הוא אוהב אותה כמו שהיא, הוא יכול ליפול בגללה ולהגיע למקומות הכי הכי שפלים.
והכי הכי הזויים ובזויים, וליפול למקומות הכי נמוכים, ובכללים יש לו אהבת נשים, אז הוא תמיד מסתכל על נשים, והוא תמיד מדבר איתם בצחוק ונבלות ומנבל את הפה ומלכלך, ואז בסוף הוא בא לידי ניוף. למה? יש לו אהבה לנשים. אז אתה מוצא שאהבה היא מקלקלת. אהבה היא קלקול אחד גדול. כי מתי שאתה שם את האהבה, את הרגש במקום לא נכון, אתה נופל למקום הכי נמוך בעולם. לכן חשוב שתהיה אהבה. אבל חשוב שתהיה אהבה למי שצריכה להיות אהבה. למי צריך להיות אהבה? למי שהתורה מצווה. וגם שיש אהבה למי שהיא מצווה, זה חייב להיות במינון נכון. זה חייב להיות עם קו אדום. כל זה והלאה, כבר אתם תספיקו ללמוד לבד, שהאורחות צדיקים כבר ילמד אתכם על ההמשך של שער, על אהבה רביעית היא אהבת קרוביו, אביו, אמו, אחיו, אחיותיו, ושער קרוביו ורעיו וחבריו, וכו' וכו' וכו'. אם תראו ותעברו, יש עוד אהבות, כמו אהבת אורך ימים, מרוב שהוא אוהב את החיות, הוא לא יעמוד בניסיון, הוא יעשה הכל כדי לחיות ולהמשיך לחיות, ואהבה השישית היא אהבת הכבוד, על אנשים שאוהבים ומתים על הכבוד, וכו' וכו' וכו', בספר המתוק, אורחות צדיקים, שאנחנו היום למדנו ממנו. קריית אונו, מקווה שהשיעור היה משכיל, תלמודי, לימד. היו רגעים שהיה קצת קשה גם לשמוע, גם לקבל. היו רגעים שהיה מתוק להבין ומתוק להסכים. מהחיים למדנו שככה זה בחיים. והיו רגעים שהשתבח שמו לעד, גם צחקנו השתבח שמו לעד, ונהננו מהשיעור הזה, על המילה הזו, על המידה הזו, על השער הזה, שער אהבה. כל השיעור הזה מוקדש לעילוי נשמת אסתר בת מסעודה. הקדוש ברוך הוא יניח נשמתה בגן עדן עליון. תהיה נשמתה צרורה בצרור החיים. וכמו כן, השיעור הזה מוקדש לעילוי נשמת כל הנשמות של עם ישראל, הקדושות והטהורות, מאדם הראשון ועד אדם האחרון. אמן. והשיעור הזה בעזרת השם מוקדש להצלחת מזמינת הערב הצדקת שביקשה להישאר בעילום שם, ואני אכבד אותה. רק אומר, ירבו כמותך בישראל שאוהבי צדקה, תורה וחסד, שאת זה כל אחד יכול לעשות, אפילו אני כמו שפתחתי בשיעור. ואשרנו שזכינו שמתוך מה שיש לנו מקדישים את ממוננו, זמננו, כוחנו, נפשנו ונשמתנו למי שנתן לנו אותה, ובידו נפקיד את רוחנו לעתיד לבוא אחרי 120. זכינו וזכינו, ואני אומר זכינו, שאנחנו מגדילים את תורת השם אלוקנו, ושנמשיך כך לעסוק בגמילות חסדים, בתורה, מצוות ומעשים טובים, וביחד תמיד נזכה את הרבים, אמן ואמן. רבותיי, יש פה לימוד תורה בחברותא בקריית אונו, הרב המתוק, הרב אהרון, שנמצא כאן. מי שרוצה בפתח תקווה או כאן הוא נמצא, מי שרוצה ללמוד חברותא באהבה גדולה, יכול, יש פה טלפון, ייקח את הפתק ויעביר אותו. קהל קדוש, שני דברים. קודם כל, תודה שהייתם בשיעור, שמעתם אותי. תודה שהייתם כאלה מרותקים, ישבתם, שמעתם. תודה שנשארתם איתי, אני מודה לכם. אני ממש ממש באמת מקרב לב מודה לכם על השיעור המתוק הזה שזכיתי איתכם ביחד ללמוד וללמד אותו. מי שרוצה להזמין שיעור תורה לקריית אונו או לכל מקום בבית שהוא נמצא בו, לשיעור בבית, שיעור פרטי, על נושא שהוא יבחר או אני, שיעור בבית כנסת שהוא מתפלל או כל בית כנסת אחר שנעזור לו לסגור בכל עיר, מי שרוצה לארגן ולהזמין שיעור תורה, אפשר במספר 052-977-1033. דבר שני, מי שרוצה את מתי נהיה באזור שלכם, פתח תקווה, אור יהודה, קריית אונו, גבעת שמואל, בני ברק, כל הסביבה, יהוד, כל הסביבה שלכם, מסובבת אתכם ברדיו של עד 5-10 דקות נסיעה. מי שרוצה את מתי נהיה, ניתן לכם מספר טלפון, שלחו הודעה, צרפו אותי, שם ועיר, גם בבית. כל מי שגר באזור מסוים, רוצה להיות מודכן מתי שיעורים באזור שלו, אני אתן מספר טלפון, שלחו הודעה, צרפו אותי, שם ועיר, יצרפו אתכם. המספר להצטרפות הוא 050
050-9080-989. אני אחזור, מספר להצטרפות 050-9080-989. קריית אונו, המזמינה הצדקת השם ישמור אותך עד 120. ירבו כמותך בישראל, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכרו לברכה. ולפיכך בא למתורה המצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.